הרצליה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות מרנן ורבנן, ברשות הרב, ברשות הגבאי המתוק שקיבל אותנו בסבר פנים יפות, ברשות אחותנו היקרה, לירון הצדיקה, שבאמת באמת באמת מוסרת נפש, בין על הארגון, בין על התורה, בין על הצניעות, בין על הקדושה, בין על זיכוי הרבים, בין על הדברים הקטנים ביותר והדברים הגדולים ביותר. אני ככה רוצה בשיעור הזה להביא את השיעור שמשמיים התפללתי שיהיה הכי מדויק שאפשר לגבי הסבתא שלך, שכל כך סיפרתי עליה בדמעות, שהיא הייתה כמו אמא בשבילך, שאתמול הקדוש ברוך הוא שלח לי איזשהו מקרה שהביא אותי לכתוב כל הלילה את השיעור הזה. אני קודם כל רוצה לספר לך ולהגיד לך שאין לך מושג כמה זה יקר בשמיים לעשות כיבוד הורים, אפילו כיבוד סבא וסבתא, אפילו כיבוד סבא רבא, סבתא רבא, לכבד אותם. איזה דבר גדול זה. לעשות זיכוי הרבים למענם, זה דבר ענק שאין שיעור לדבר הזה. אין כדוגמתו. הרי מה אדם לוקח אחרי 120, הרצליה? שום דבר. אפילו גרביים, הוא לא יכול לקחת על גופו. שום דבר. כפות ידיו, אומרת הגמרא, פתוחות ביום מיטתו. להבדיל מיום לידתו שהיו סגורות ונעולות הם. להגיד לך, באתי לכאן בלי כלום. ואני הולך מכאן בלי שום דבר. ואי אפשר לקחת שום דבר, דבר אחד אפשר לקחת, זה תורה, מצוות ומעשים טובים. והיום זה מה שאנחנו עושים פה, לעילוי נשמת הסבתא שלך. אני רוצה להגיד לך משהו, לירון. מעבר לזה שיש לך את הכבוד הזה, יותר מהכל מה שאני תמיד אומר גם לילדים שלי, לירון מרצליה, יש לה הכרת הטוב. הכרת הטוב זה א' ב' של החיים, שתדעו לכם. אני, היו לי אנשים הכי קרובים אליי, ואני לא ארמוז ואגיד שמות, הכי קרובים אליי, שסבלתי מחוסר הכרת הטוב שלהם, מהכפיות טובה שלהם, סבלתי, התעניתי יום ולילה. לא יכולתי לחיות עם זה שיש מישהו שהוא קרוב אליי, שהוא כפוי טובה אליי, שהוא לא מעריך את מה ש... לא רוצה תודה. אל תחזיר לי. אבל אל תגידי, לא עשת למעני שום דבר שעשתי למענך הכל בעולם. אי אפשר לחיות עם זה. הכרת הטוב זה א' ב' של יהדות. ואם יש משהו ששואלים אותי, למה אני שאלו אותי בבית, למה אני כל כך, יש לי כל כך כבוד וככה, לאישה הזאת, אני אומר, יש לה הכרת הטוב. היא אדם שלא עוזב אותך ברגעים קשים, זה אדם שמעריך לך, מעריך לך את החיוך עוד כמה שניות על הפנים. אני, שהיה את השיבה, רוצה להשתדעו לכם, שהיה את השיבה, אני רוצה לשבח, באמת, קצת שבפניה, שהיה את השיבה של הסבתא, אני רציתי לבוא מהצפון, שעתיים 25 נסיעה. אמרו לי, מה, אתה כזה משוגע? אמרתי, לא, לא, יש לי הכרת הטוב אליה. היא עוזרת לנו זכות הרבים, הביא אותנו לרב לשיעור תורה. היא, בכל מקום שהולכת, אוי ואבוי, מישהו ידבר עלינו. איזה, אני יודע את זה, אמרתי, אני יכול להחזב אותה? אמרתי, אני אכלה 20 דקות ו-5 שעות, הלוך חזור, אני אחזור. ואז היא שמעה שזה מסיבת רווקים של הבן שלי. היא אמרה, אני לא מרשה לרב לצאת. אני לא מרשה לרב, אני יודעת שלרב, הכי יקר זה הילדים. ואני לא מרשה, אמרתי לה, נכון, הילדים שלי הכי יקרים לי, אבל אני רוצה להראות להם שמה שלימדתי אותם, נאה דורש, נאה מקיים, זה הכרת הטוב. מגיע לך, אני יוצא. אמרה לי, הרב, אני יחס, אני אפגע, אני מבקש ממכם, אני לא רוצה לדבר אליכם ככה, יש לי כבוד אליכם, אל תצאו. זה הכבוד שלי. זה כמה, כמה, כמה לב יהודי, כמה הכרת הטוב. על זה בנה הקדוש ברוך הוא את היהדות שלו. לפעמים שואלים, מה אתה בונה? מה היסודות? אז אתה אומר, לא יודע, איזה פלטה, איזה משהו, עמודים מעץ. הקדוש ברוך הוא שבנה יהדות, בנה את זה על אדמה, קרקע, חזקה עם יסודות חזקים. ועליהם הוא בנה את כל הבניין של היהדות. והיסודות זה הכרת הטוב, זה חסד, זה לב טוב, זה להיות בן אדם טוב.
ואני רוצה ככה להגיד לכם משהו ככה, גם על השיעור היום, בשעה כזו מוקדמת, בשעה שש, פה בהרצליה. אני באתי עכשיו מבית המשפט המחוזי בתל אביב. שלא נדע, שלא תדעו. יש בחור שהיה עושה הרבה שיעורים באור יהודה. ולצערי הוא נקלע לסיטואציה שאני עד היום אפילו לא יודע לאיזו סיטואציה הוא נקלע. לא יודע מה הוא עשה. אז הביאו אותי לתת עדות עליו. מה מעשה ופועליו היה שאני יודע. לירון הצדיקה. החיים שלי לימדו אותי, החיים זה בית ספר גדול. אני בהתחלה שלי האמנתי לכל מה ששמעתי. עם המשך החיים אני התחלתי להבין שאני מאמין רק במה שאני רואה. אבל היום שהחיים עברו עליי ועברתי הרבה, אני מאמין רק למה שאני חווה. אני יודע, העולם הזה הפוך. העולם הזה שקר. מה שאתה שומע, בסוף תגלה שהפוך. מה שאתה רואה, בסוף תבין שזה לא בדיוק ככה. ואפילו הפוך. תאמין, ואני מאמין, רק במה שאני חווה איתך. מה שאני חווה איתך. מה שהראית לי. מה שהשמעת לי ממך ישירות. מה שחוויתי איתך, רק בזה אני מאמין. יבוא, יגידו לי עלייך מיליון דברים. אני לא מאמין. עליך יגידו לי המצאות, יראו לי תמונות, אני איזה פוטושופ. לא מאמין. מה אני מאמין? רק דבר אחד. מה חוויתי איתך? כל היתר אני יותר לא מאמין. לא מאמין. לא לשמעתי, לא לראיתי. אני מאמין רק למה אני חווה. מה אני זוכר ממך? אמרתי להם בבית משפט. אני זוכר ממנו רק טוב. שאלו אותי, מה היית אומר לשופטים עליו? דבר אחד, ככה לפינאלי, אחרי 10 דקות עדות. אמרתי, אני מבקש מהשופטים שירחמו עליו כמו שהוא ריחם על הרבה אנשים שאני מכיר. זה מה אני מבקש. כי הוא ריחם על הרבה אנשים. אני מכיר אותו רחמן. אני לא מכיר אותו מה שאתם עכשיו פה שופטים אותו. אני לא יודע על מה אפילו. הרצליה, היום היה לי יום ארוך. יש לי אחריכם אשקלון. אחרי זה אני חוזר לבית דגן. מבית דגן עושה שוב לאשדוד. 4 שיעורים היום. ואני רוצה להגיד לכם, הגעתי היום לתל אביב רק מסיבה אחת. הכרת הטוב ליהודי הזה שעשה איתי הרבה טוב. שברגעים קשים הוא היה שם בשבילי. והיום בשיעור הזה אני קצת רוצה לדבר איתכם על הכרת הטוב, על מידה טובה מאורחות צדיקים. כי בסופו של דבר יהודי טוב זה מידות טובות. זה לא היא נראה טוב. אני מכיר הרבה שנראות טוב. נראות מלאכיות. אבל הן מלאכיות חבלות. היא לא מלאך, היא מלאך חבלה. אני מכיר הרבה אנשים, רבנו, עושים חיוך יפה, נראים טוב, מתנהגים יפה. בחוץ, מה זה זה? אתה בשפה של בחוץ, מת עליהם. אבל בבית הילדים והבעל מת מהם. אני מכיר הרבה בחורים בחוץ, אי אפשר לא למות עליו. מלאך, אין, צדיק יסוד עולם. בבית הילדים שלו מתים ממנו. לא יכולים לנשום אותו שנייה. אני שהכנתי את השיעור הזה, אז ידעתי כמה המידה הזאת של ההכרת הטוב, של הרחמנות תבועה בך. ושאני שומע אותך מדברת על הסבתא שלך, אז אני מבין שהתפוח לא נפל רחוק מהעץ. ואני בטוח בזה. הדמעות שלך על סבתא שלך חקוקות לי. הכאב שלך שביטאת אותו בהודעות חקוקים לי. ואני רק רוצה לאחל לך שאת החוסר הזה הקדוש ברוך הוא ישלים לך. כי יש אנשים בעולם לירון שאין להם מחליף. אל תאמין לזה שאומרים לך שלכולם יש מחליפים. אני מניסיון לכם אומר לך, זה סטיגמה יפה, זה אמרה יפה, זה אולי פוסטר יפה, זה אולי איזה מוסר יומי יפה לאיזה טיפה שלא מבין בחיים. לא לכולם יש מחליפים. יש אנשים שאין להם מחליפים. את זה אני מבין מאחד כמוך. אתמול, אוריאל כפרה עליו, הוא מגיע מירושלים כמעט כל יום ללוות אותי. או, כל המשכורת שלו נראה לי על דלק, רק בשביל ללוות אותי, שתעבר שם עולה. ואתמול היה לי את הרגעים, אולי את אחד הרגעים שנשברתי בהם בפניו של אותו איש. אתמול יצאתי מהשיעור שלי בנהריה. היה לי אתמול 3 שיעורים, הייתי נהריה, אקו ורכסים. ושיצאתי מהשיעור בנהריה,
באה לי בחורה בת 24, שכל הזמן מזכירה לי את הבת שלי. והיא לפני 4 שנים איבדה אבא. וכל פעם שאני רואה אותה, אני מתמלא בחמלה ורחמים מחדש. אני רואה את הבת שלי, שכל הזמן אומרת לי, אבא, אני לא יודעת מה הייתי עושה בלעדיכם. תמיד הבת שלי כותבת לי, אבא, אני לא יודעת איפה הייתי בלעדיכם, מה הייתי עושה בלעדיכם. לפני כמה ימים כתבה לי הבת שלי, אבא, אני לא יודעת אם הייתי בכלל קיימת בעולם הזה אם לא אתם. כל הזמן, גם במולדת שלי בירכה אותי, אמרה לי, אבא, אם לא אתם, אני לא כאן היום. הילדה שלי הייתה תקופה שקצת ככה, היא נראה לה שקצת מלאה. אז אמרתי לה, בואי לפה, בואי. שוגעת, בואי. אני חייב להראות לך תמונה, אני אשיג לך, ואני אתן לך להבין כמה את כפויה טובה להשם. ואז הראיתי לה, אמרתי לה, תראי, השגתי לך תמונה, את חייבת לראות. אישה לבושה, אבל אנורקסית. היא ראתה את זה, היא נבהלה. היא אמרה לי, וואי, אבא, תודה שאני ככה. אמרתי, דעת ממה זה נעים ככה? מהחולי של אנשים כמוך, שלא טוב להם עם עצמם, הם רוצים להרזות, ואז הם גומרים את עצמם, ואז הם נפטרים. ממה? ממה שבעצם הם היו בריאים. אז הילדה שלי בדיוק אמרה, אבא, אתה נתת לי תמיד ביטחון, תמיד שיחות, תמיד אבא, אתה הכל בשבילי. ואתמול אני יוצא משיעור, וילדה יתומה בלי אבא, מולי, שאני יודע איזה קשורה היא הייתה לאבא שלה, והיא מספרת לי שבלימודים היא לא קשה לה, והיא נכנסה לאיזה עבודה, וקצת קשה לה, ואפילו המורה, המנהלת שם צעקה עליה, גערה בה, והיא לקחה את זה קשה. התחילה לבכות, אומרת לי, פעם היה לי ביטחון לענות, פעם היה לי ביטחון להתמודד. היום אין לי, אמרתי לה, למה? אז היא אמרה, כי אין לי אבא. כי אין לי אבא, היא אמרה. אתם יודעים איך זה כאב לי? והתחילה לבכות, פרצה בכי, אמרה לי, הרב, אני, שהיה לי אבא, היה לי ביטחון, היה לי עם מי לחלוק, עם מי לדבר, גם יש לי אמא הכי טובה בעולם, אבל אמא שלי בוכה איתי. אתה יודע, אמא זה אמא, אמא, אמא זה לא אבא. אמרתי, שהיה לי אבא, אבא היה שם עמוד תווך, אבא היה... מה זה בכיתי? אוריאלו שהיה איתי, נכנסתי לאוטו, התפרקתי אתמול. אתה רואה ילדה שאין לה אבא. אתה רואה ילדה שיש לה חוסר בדמות הגברית. אתה רואה מה זה יתמות, אתה אומר, ריבונו של עולם. למה אני צריך לשמוע את זה? למה אני, רונן שאולוב הקטן, צריך לשמוע את הדבר הזה שאתה יודע שזה כואב לי? חסתי לא טוב ואמרתי, אני יודע למה. כי אתה רוצה שאני יותר רחמנים. כי אתה רוצה שנזכה לרקח את הבשר הזה שבלב. יש לנו בשר שהוא קצת קשה. אתה רוצה לתת לנו קצת שנבשל אותו, שיהיה רך. איך מבשלים את זה? שולחים לך אנשים כאלה, תפתח את הלב. אני ישר כמובן אמרתי לה, מה שהצריכה, היה לי איזה בחור שלפני זה אמר לי, קח 200 לארגון, והיה לי עוד מה שהיה לי. אמרתי לה, זה לא משלי, שתדעי. נתתי לה, אמרתי לה, אמרה, מה פתאום, הרב, מה פתאום? אמרתי לה, זה מתנה מאבא, לא ממני. מאבא. אבא שלך שלח אותנו שליחים לתת לך. אני יודע שאת לא צריכה, שיהיה לך. כל היהדות נבנית על זה, רבנו. אני מאתמול עד היום, אני לא חוזר, אני לא חזרתי לעצמי. אני, הדמעות שלה היו קשות לי. ואני מאוד רגיש. ושהיא אמרה לי את המשפט הזה, מאז שאין לי אבא, אין לי ביטחון, אני לא מרגישה בטוחה בעולם. אני לא יודעת להתמודד, אין לי את הכלים. אבא שלי שהיה חי, אומר לי, יאללה שטויות, עבר, נגמר, תעזבי. אין לי את האבא הזה. אמרתי לה, אני פה. אומרת, אתה היחיד שאני סומכת עליו, הרב. אני מרגישה איתך כמו אבא. ואני נכנסתי לאוטו, ואני מאוד, מאוד קשור לילדים שלי. ודווקא אתמול הייתי לבד בלעדיהם, כי זה היה שיעורים לא מצולמים. ונכנסתי לאוטו, ואני אומר לעצמי, כמה צריך להגיד תודה רבה שיש לנו אבא? כמה צריך להגיד תודה רבה שיש לנו אבא? כמה צריך להגיד תודה רבה שיש לי אבא שאני יכול לפנות אליו לעזרה, לשאול אותו, להתייעץ איתו, לדבר איתו? לא כולם זכו לאבא טוב, אני יודע. לא כולם זכו לאבא טוב, אני יודע. זה דור משוגע. זה דור מפגר, אני יודע. אני יודע, אני יודע, אני יודע, אני יודע.
הרבה מספרים לי, האוזן הזו שמע כבר הכל. לא כולם זכו לאבא נורמלי. יש הורים, נוטשים ילדים. ישבתי עם זוג, גרוש, אמרתי לו, טוב, אתם מורגים אחד את השני, לא מסתדרים, יש לי תנאי אחד בשבילכם. אל תעזבו את הילדים. אם לא תעזבו אותם, תעשו מה שאתם רוצים. על עצמכם אתם לא מרחמים, עליהם תרחמו. עליהם תרחמו. בעולם אפשר לעזוב הכל. לא עוזבים ילדים. אתה עוזב ילדים עם יתומים. אל תרחם על אחרים, תרחם על שלך. אני אהיה ביתך קודמים. לכן אני אומר פה גם לכם, קהל קדוש הרצליה, יש לכם הורים טובים, יש לכם אבא טוב. תרחמו עליהם, תאהבו אותם. תגידו תודה רבה להשם שהם קיימים. תתפללו שהם יהיו בריאים. האיש לייב שלי, שלומי, עכשיו בבית חולים תל השומר בשיבא עם אבא שלו. הרופאים אמרו לו לפני שעתיים שתמו הסיכויים, אין תקווה. אז שלומי אמר להם, אבל יש לכם פה סלוגן, שיבא, התקווה, התקווה. הוא אומר, כן, נכון, סלוגן יפה, התקווה, לכולם יש תקווה, לאבא שלך אין תקווה. אז כן, שלומי שבור. אשתו של שלומי אומרת לי, הרב, אתה יודע על מה הכי כואב לי? לא רק של שלומי, על הילדים שלי, איזה סבא טוב הוא. איזה סבא טוב הוא. איזה סבא אלי. ואני אומר, זכיתם שיש לכם סבא טוב, תגידו תודה. זכיתם שיש לכם סבתא תודה, תגידו תודה. יש לכם סבתא טובה, אל תהיו כפויי טובה. בשבילי, הבת שלי, הגדולה, אמא שלי זה כמו, זה יותר מהכל בשבילה, זה לא סבתא, זה כמו שאת אומרת, זה כמו הכל, כמו אמא. זה, הבת שלי זה בשבילה, זה אמא שלי, זה, ואל תלית על כולנה, שתהיה בריאה, כן, כולם. אני כלום ליד, אני כלום ליד, אמא שלי אני כלום. איך הבת שלי אומרת, אבא, אתה, אבל סבתא זה סבתא. ואני תמיד אומר לה, שלא תהיה עם חוסר הכרת הטוב לאמא שלי אף פעם. כי אמא שלי זה, אוי ואבוי לך. כמה צריך ללמד את הילדים הכרת הטוב. כמה צריך ללמד את עצמנו הכרת הטוב. כמה צריך ללמוד הכרת הטוב. כמה לקחת את הילד שלך היום באוטו, אמרתי לו, אתה יודע למה אני נוסע שעה הלוך, שעה חזור תל אביב בצהריים, רק כי הבחורצ'יק הזה שעכשיו נמצא במשפט, הוא בחור שהיה איתי ברגעים הקשים שלי בשנים האחרונות. שהייתי לפעמים בוחר, היה רואה, היה מנגב לי את הדמעות. שהייתי צריך עזרה, היה ראשון לעזור בשבילי. אמרתי לו, אז אני צריך למסור נפש, לנסוע להרצליה, אני אסע. אני צריך למסור נפש, לנסוע קודם כל לתל אביב, אני אסע. למה? הכרת הטוב. כי לא כולם ברגעים קשים יהיו איתך. ומי שהיה איתך, אל תשכח לו. כי יום יבוא אליך עוד פעם קשה. אם תשכח לזה שהיה איתך, יותר אף אחד לא יהיה איתך. אתה אשם. אתה כפוי טובה. לכן כמה התורה מלמד אותנו. וככה אומר הרב, אומר שתהה מידת הרחמים והחנינה תקועה ונמצאת בליבו כל הימים. תראו, לא כתוב יכניס לליבו, לא כתוב ישים בליבו. שתהיה מידת הרחמים, ככה מביא אורחות צדיקים, בשער האכזריות, בשער הרחמים, סליחה. אומר שתהה מידת הרחמים והחנינה, תהיה חנון, תהיה רחום, שזה לא יהיה לידך, שיהיה תקוע בך. זה כמו שאתה אומר, וואלה, אני תקוע פה. אי אפשר לזוז. שאתה אומר לאדם, תקוע אותי פה. זה אתה לא יכול לזוז. אומר שמידת הרחמים תהיה תקועה בלב שלך כל החיים. זה מה אני רוצה, אומר השם. שאתה רואה ילדה כזאת, תחשוב, אין לה אבא. אתה עכשיו אבא שלה. שלא תנצל אותה. שלא תראה אותה כי איזה עכשיו, בוא ננצל אותה. אוי ואבוי לנו. תרחם עליה, תחשוב שאתה אבא שלה. בשביל זה שלחתי אותה אליך ולא למישהו אחר. לזכות אותך, לא אותה, אותך. שאדם נשלח למישהו, בא אליך מישהו שזקוק לעזרה, הוא לא בא בשבילו, הוא בא בשבילך. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לבחון אותך, כמה אתה שלי, כמה אתה חנון ורחום, כמה אתה רחמן. שעכשיו יש מקרה, כי אני צריך, השם בוחן אותי, אתה עם הכרת הטוב, בוא נראה אותך. יהדות זה לב טוב, יהדות זה רחמים, יהדות זה הכרת הטוב. יהדות זה לא כפיות טובה, כפיות טובה אתה לא שלי, אומר השם. אתה ישו. ישו לא אמר יש. הוא אמר אין. הוא לא ראה יש. הוא ראה אין. אם יש לך ואתה רואה אין, אתה ישו. למה? כי אתה משקר שאתה אומר אין. כי יש לך הרבה. ושקר בגימטריה הקטנה זה שש. שין כופרי 606.
שש זה וו, תוסיף ליש, וו זה ישו. לא ראית יש, ראית אין, יא ישו. אתה ישו, אתה לא יהודי. לך, תעשה, יא הללויה ביום ראשון בכנסייה עם מייקל ג'ורדן. יהדות זה יש. יהדות זה טוב. כמה לירון דאגה שלא יהיה רק בשעה שש. בן פורת יוסף, אין מקום לשבת בשעה שש, זה רק עולי. זה הכל הלב שלה, אוהב תורה הזה, השתבח שמו למעלה, פה למטה. זה, זה, זה זכות הסבתא, זה זכות הלב הטוב שלכם. זה מה שאומרת התורה. וככה מביאה הגמרא הקדושה. מידת הרחמנות, ככה כתוב בבמות, מידת הרחמנות היא סימן לזרע אברהם אבינו, זרע ישראל קודש. לכן כל אדם ירגיל עצמו לדבר כל דבריו בלשון תחנונים ורחמנות. גם בעת התפללו, שאתה מתפלל, יעשה תפילתו תחנונים. ומאוד יקבל אדם שכר גדול מדברי רחמנות, כמה שיותר לדבר בתחנונים, לדבר ברחמים, לדבר על רחמים, לדבר ברחמנות על אחרים. תמיד תרחם עליו. היום זוג מתגרש, היא כזאת, היא כזאת. תרחם עליה, היא מסכנה, אתה לא יודע מה היא עברה. ישר, מה, שמעתי הוא, אתה לא יודע מה עבר, תרחם עליו. יש לך בפרק לשפוט, ככה ישפטו אותך ואת הילדים שלך. תרחם, ירחמו גם על הילדים שלך. תרחם, ירחמו עליך. תהיו רחמניים. אתם רואים אנשים חסרים, תשלימו להם. אתם רואים אנשים שאין להם, תהיו שם בשבילהם. יהדות זו השלמה, בורא נפשות רבות וחסרונן, על כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי. מה הברכה האחרונה? וחסרונן. אתה מברך על מה? על החסרונות. על כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי. אתה רוצה להיות חי? אתה רוצה להיות שלי? ברוך חי העולמים? תתחיל למלא את החסר. תבדוק למי חסר. תבדוק כמה חסר, למי חסר. בא לך מישהו עם חוסר, תבדוק איך אני משלים לו. בא לך מישהו צריך עזרה, תבדוק איך אני עוזר לו. גם אם אין לי, אני מביא מישהו אחר שיעזור לו. יש לך הזדמנות לקחת מישהו לחסותך, לגדל אותו כי לא גידלו אותו, תגדל אותו. יש לך הזדמנות לתת למישהו כי לא נתנו לו אחרים, זה לא כי הם קמצנים, זה כי הקדוש ברוך הוא נותן לך את הזכות. תזכרו את זה. כל היהדות זה דבר מתוק. לכן הסימן האחרון בראש השנה, זה ברך שתהיה שנת, השנה שלנו מתוקה, שנה טובה ומתוקה. למה? כי בחיים אין כמו מתוק. כולם רוצים מתוק. כולם רוצים לשמוע איזה מתוקה, איזה מתוק, איזה מתוק הילד הזה, איזה מתוק. וואלה, איזה טעם מתוק, וואי, איזה טעים, איזה מתוק. נהיה לי מתוק, מר לך, מי רוצה מר? אומר הקדוש ברוך הוא, תתחיל לעשות מתוק. ושזה שלחתי לך אנשים. למה חסר להם? כדי שתשלים להם. כי אם תמתיק להם, אני אמתיק לך, אומר השם. שתדעו לכם, אין אהוב אצל הקדוש ברוך הוא כמי שעושה טוב לבני אדם. מי שמרחם על בני אדם. אני אתמול נכנסתי לאוטו, אמרתי לעצמי, אבא, מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה שאני אבין מפה? מה אתה רוצה שאני אבין ממה שהיא אמרה לי? אמרתי, אתה רוצה שאני אבין שאני יותר רחמנים. זה מה שאתה רוצה. יותר רחמנים. שנהיה יותר עם הכרת הטוב. שנעריך שיש לנו אבא שתמיד שם לעזור לנו. שנעריך את זה שיש לנו אבא שאם קשה לנו, שומע אותנו. יש כאלה שאין להם אבא. לצערי מעריכים שאין אבא רק שמאבדים אין אבא. לראות ילדה בת 24, אתמול אמרה לי, הרב, אתה תהיה בחופה שלי, נכון? אני מבקש ממך. אמרתי, נראה לך שאני אפספס? רק תעדכני אותי מראש, זהו. כמה זה חשוב. הרצלי האהובים שלי, כמה זה חשוב. כמה זה חשוב. תרחמו אחד על השני.
תנסו כמה שיותר בתחילו ורחימו, בתחנונים. הכל בתחנונים. תזכרו, עם ירחם, הוא ירחם. אתה רוצה שהשם ירחם עליך? תרחם על אחרים, אומר השם. ככה אני ארחם עליך גם. לכן, קהל קדוש הרצליה, אם יש דבר אחד שהתורה רוצה מצווה אותנו, תתקעו בלב שלכם את המידה הזאת של הרחמים. תתקעו בלב, תרחמו אחד על השני. אתה רואה אנשים שצריכים את העזרה שלך, אל תסגור את האוזן. אל תסגור את היד ואת הלב שלך. תפתח. כתוב, בצער הרחבת לי. השם גם ירחיב לך. אומר רבי נחמן הקדוש מברסלב, אומר הקודש קודשים, הקודש קודשים, רבי נחמן, אומר, לפעמים אדם נמצא בצרות, איך הקדוש ברוך הוא פותח לו את הצרה הזאת? איך הוא פותר לו? בזה שהוא פותר צרה למישהו אחר. כך אומר רבי נחמן, בצער הרחבת לי. אומר, דווקא בצרות שלך, דווקא מהמקום שאין לך, דווקא מהמקום שסגור לך ומצומצם לך, דווקא מהמקום שאי אפשר ואתה לא יכול ואתה אי, אין לך את האפשרות, דווקא שלך צר, תרחיב לאחרים, תעזור לאחרים, ובזה שמהמקום הצר אתה הרחבת להם, אני ארחיב לך. בצר הרחבת לי. דווקא במקום הצר הזה, שאדם יורד מגשר, כל העולם כולו גשר צר מאוד, אבל כשאדם יורד מגשר הכל מתרחב. אתה עכשיו בניסיון, גשר. אתה עכשיו עובר מעל הגלים, מעל הנהר, מעל איזה מקום גבוה. זה ניסיון, זה גשר. תעבור אותו, ואני ארחיב לך את הכל. מי נוהג ככה? אדם רחמן. מי נוהג ככה? אדם נדבן. מי שם בלב שלו את זה? אדם שיש לו בלב הכרת הטוב. יש לו בלב רחמנות על אנשים. ככה צריך לנהוג אדם כל ימי חייו. לרחם. מרחמים לא יוצא רע. גם אם זה שריחמת עליו יתחזר אליך, הקדוש ברוך הוא ישלם לך. וכפול. בטוח. מניסיון. כמה אנשים עשו להם טוב, יחזירו לנו רע. רע יחזירו לנו. חובות סגרנו להם. בסוף הם הראשונים שפגעו בנו. חובות, חובות. סגרו להם טריס. הראשונים ללכת לתת להם. כך, השגתי לך ממישהו. לא רק שלא יחזיר, לא רק שלא יחזיר, גם יחזירה על זה. אבל הקדוש ברוך הוא שילם על זה. כמה פעמים באו לי, אנשים, תעזור לי, אין לי שבת, אין לי זה, אין לי פה, אני עוד שנייה יורדת לזנות, אמרה לי מישהי, אם לא יהיה לי כסף. אני אלך למחור את הגוף. קחי, קחי, קחי. בסוף הראשונה שנחלכה עליי זאתי. כפיות טובה, עכשיו מבקשים סליחה. עכשיו מבקשים סליחה. עזרתי לך. כל פעם אז ריחמתי עלייך. כל פעם נתתי לך. בלי אינטרס, בלי כלום. כל שיחת טלפון, מאהבה, מהלב, קשה לך. שם בשבילך, כמו אח גדול, כמו אבא, לא משנה. אם אני סולח, אני סולח, לא יודע מה הקדוש ברוך הוא סולח. אני סולח, למה זה לא היא, זה השם. אבל השם לא יודע אם יסלח לה. אני סולח לה. זה לא היא, זה הקדוש ברוך הוא. אבל בארבע עמות שלי אין מצב שהיא תהיה פעם. נגמר השיפור. למה אני הפעם ייפגע? למה? מה, אני, יש לי לב להיפגע? אני הלב שלי גם ככה פגיע. יש לי לב חלש גם ככה. אני כל אחד שבוכה מולי אני פוגע. זה, אני מתחיל לפקוט. מה, יש מצווה להרוג את עצמך? אין מצווה להרוג את עצמך. יש מצווה לחיות בסבל? לחיות עם מי שהוא אויב? לא, מה? לא, סליחה, סליחה, תמחל, מוחה, לא יודע מי ימחל. לא יודע אם הוא ימחל. הקדוש ברוך הוא רואה את הלב שלך המלוכלך. עשו לך רק טוב. רק הטיבו איתך. מהלב, בלי אינטרסים. בלי שום נגיעות. במקום להגיד תודה ולהתפלל ולהודות, את הולכת מלכלכת, ואת חושבת שעוד תראי בשורות טובות. כנראה שאת רואה הרבה רעות, לכן את מקשרת. אני מוכל, לא יודע אם הוא מוכל. על לשון הרע, אני לא יודע אם אפשר למחול. רמב״ם כותב שאי אפשר למחול על לשון הרע. זה מידת חסידות גדולה. אבל הקדוש ברוך הוא עושה חשבון אחר. תתמחה לא אומר הרמב״ם. הקדוש ברוך הוא עושה חשבון שלו. רשעות. רשעות. אחר כך שואלים למה רע לי, למה לא הולך לי, למה לא טוב לי. למה לא זורם לי, למה תקוע לי. אולי נביא איזה בבא, איזה בבי, איזה מאמי.
איזה חרתי. אחרת ברת. אל תביא הביתה לא מנקים של עין הרע, ולא מנקי, לא מים מהים הלוח, ואל תביא הביתה עופרת ועופרת יצוקה, אל תביא הביתה תיקונים, ואל תביא הביתה תיקוניות. תביא הביתה הכרת הטוב. כי מי שלא מכיר טובה, אומר שלמה המלך, המשיב רעה תחת טובה, לא, תמוש רעה מביתו, לא תצא רעה. תביא מה שאתה רוצה. תביא כל רע, ועשה לך תיקונים, עופרת. אתה הכרת, לא הכרת טוב? החזרת רע על טוב? טוב, מילא לא החזרת, מילא לא הכרת, אבל גם השבת רע על טובה? עשו איתך טוב מה שאף אחד לא עשה. היטיבו איתך מה שאף אחד לא היטיב. ואתה מסוגל ללכת לפגוע במי שהיטיב איתך? אומר השם הרי, אתה בוגד בי. אני שלחתי לך את המתים. ככה אתה מקלט מי שלחתי אליך? הרי אני נאמן לשלוחיי. משלחיי, אני שלחתי אותו. ככה אתה פוגע במשלח שלי? המשלח לי בוכה לי עכשיו. אומר לי, אבא, ככה זה מה ששלחת לי? הוא מקנטר עכשיו, הוא בוכה. אתה גורם שאני, אתה מגוע לך? לא תצא הרע מהבית שלך. תצטרך עוד הרבה עזרה, אף אחד לא יעזור לך. למה זה שעזר לך, אתה קיללת אותו. אני יותר לא שולח לך אנשים שיעזרו לך, אתה גם אותם תקלל, מה אני צריך את זה? יגידו בסוף איפה השם, לא רוצה את זה. זה טרוני עליי, אומר השם. לכן אם יש אדם שאני אוהב אותו מאוד ואני דבוק בו גם אם הוא בלי כיפה, זה אדם של הכרת הטוב. זה הוא בן אדם. נכון, הוא יהודי שעושה הרבה שטויות, אבל הוא יהודי. יש יהודי עם כיפה שלא עושה הרבה שטויות. הוא קלה כבחמורה הצדיק הזה. אבל הכרת הטוב הוא גורנישט, הוא אפס. אומר השם, זה לא שלי. כנראה הוא מתפלל למוחמד, אני לא יודע למי הוא מתפלל כנראה. כנראה זה תפילין של רבנו אחמד. לא יודע. הכרת הטוב? לא רוצה, אני לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה אותם סביבה. אני רוצה רק הכרת הטוב. אני רוצה רק לב טוב. לב, טהור, ברא לי. אלוקים, אומר דוד המלך. ורוח נכון חדש בקרבי. אני רוצה לב טהור, אני רוצה, אומר דוד. שאלו, אומרים המפרשים, במדרש תהילים, למה התכוון דוד לב טהור ברא לי אלוקים? מה, הוא לא ברא לך לב טהור? לא הבנתי. כאילו מה, לב טהור, ברא לך הקדוש ברוך הוא לב מלוכלך, חס שלום. לב טמא, חס שלום. לא, אומר דוד, אומר המדרש, אומר לב טהור ברא לי אלוקים. אומר מה הכוונה? לב טהור, מה זה טהור? הבאת לי לב טוב, אומר דוד על השם. הבאת לי לב נקי וטהור. אומר לב טהור, ברא לי. אומר, מה זה ברא לי? תוסיף לי עוד על הלב הזה. עוד בריאה. עוד אחד. אני, יש לי לב טוב, אומר. כאילו, אני לא, הוא לא אומר את זה, הוא מתכוון. הבאת לי לב טוב, אני רוצה את הלב הזה, תגדיל לי אותו. עוד, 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 עוד. אדם עושה מצווה, בורא מלאך, נכון? עוד מצווה, בורא עוד מלאך. עושה עבירה, בורא מקטרג. נכון? יש מסנגר ומקטרג. אומר דוד, אני רוצה שתברא לי בלב הזה עוד טוב, עוד טהור, שיהיה יותר טהור. כמה אני טהור, רוצה עוד טהור להיות. ואם זה יהיה ככה, אז רוח נכון, חדש בקרבי. אז אני הרבה יותר רוחני. אז אני אקבל, אני אוכל לסלוח, אני אוכל לסלוח. למה יש לי לב טהור? לירון, אני לא יכול להעיד עלייך, מי אני? אבל מהקצת שאני יודע, מהמתוק הזה שסיפר לי עלייך, מהחברה הטובה שלך, מהרב ששיבח אותך פעם שעברה, ממך שאני מכיר אותך, ממה שאני חוויתי. זה שמעתי, ראיתי. יש גם חוויתי. ומה שאני חוויתי על בשרי, זה לב טהור, ברא לך אלוקים, ורוח נכון תמיד שיהיה לך בקרבך. אמן. זה הכרת הטוב שקיימת בך. אמן. זה הלב הטוב שיש בך. זה הנתינה, זה החסד, זה הרחמים. זה הבן שלי, ליאור, הגדול, כשהתחתן, תמיד אומר לי, אבא, היא אדם טוב. אני אומר לך, אתה יודע, אומר, יש לה עיניים טובות. איך הוא? אבא, בן אדם טוב, איך אתה יודע? יש לו עיניים טובות. לירון, שאתה מסתכל עליי, תמיד משפילה את העיניים למטה. כי יש לה יותר מעיניים טובות. יש לה עיניים שמתביישות. יש לה עיניים, עיניים של יהודי טהור. עיניים שהיא היא יכולה לבכות בשבילך. אמת. אמת, ורק כדי שהיא אישה, ומידת הצניעות יפה לה, אני אומר רק את מה שאני יכול. מה שאפשר. כי מעבר לזה, היא יודעת כמה אני חושב, מה אני חושב עליה.
כמה הלב שלה גדול וטהור. עם זה הולכים מחר למקולת. עם זה מחר מקבלים שכר. עם הלב שלנו. זה מה שהשם רוצה. תן לי את ליבך. תן לי את הלב שלך, אומר השם. תן לי את הלב שלך, ואני מבטיח לך שאני אהיה שלך. היה לי איתכם 40 דקות מתוקות מדבש, שביחד למדנו על רחמים, הכרת הטוב ולב טוב. ששלושתם זה הכי טוב שיש. אחרי השיעור הזה תתחילו יותר לרחם. אתם רחמנים, אבל לב טהור ברע לי. תוסיפו עוד. עוד רחמים. תתחילו יותר לראות בעין טובה אחרים. תראו מה קראת הטוב. תפתחו את הטלפון שלכם, את השיחות וואטסאפ אם לא מחקתם. את ההודעות שלכם, את הרשימת טלפונים שלכם. לא יודע כמה יש לכם ברשימה. תעברו אחד אחד. מי עשה לי פעם טוב ושכחתי אותו? תקשיבו לי. אני מבקש ממכם. לפני כיפור. תעברו אחד אחד ברשימה שלכם. אם זה בהודעות היסטוריה, אם זה ברשימה טלפונים שלכם מאלף עטף, תעברו אחד אחד. מי עשה לי פעם טוב? אביגייל, יואי, עשתה לי פעם טוב, יואו, שכחתי ממנה. אביגייל, כפרה עלייך, תודה, חיים שלי. תעברו מאלף עטף, לפני כיפור. כל מי שעשה לכם פעם טוב, שלחו לו הודעה, טלפון. הודעה משמחת אישית. בלי משהו מעבירים לכולם אותה הודעה, לא. עם השם, יצחק אהוב שלי, לפני 4 שנים עשיתי לי טובה, חסד גדול. האמת, קורה לפעמים ששוכחים. אני לא שוכח, אבל היום החלטתי שאני רוצה להיזכר. צריכתי להגיד לך, תודה כפרה עליך, תודה חיים שלי, תודה אהוב שלי. תודה, אני תמיד פה יהיה גם בשבילך. עשיתי לי טוב, אני לא שוכח. אומר השם, איך אני גאה בך? איזה הכרת הטוב יש לך? איזה יהודי אתה? עכשיו הגדלת את היהדות אצלי, אומר השם. גם ככה יש לך טלפון, יאללה. יש לך וואטסאפ, שמוצאפ, טלגרם, אינסטגרם, שמנטנגרם, גנגנדם, גיהנם. יש לך את כל הגיהנום הזה ביד. לפחות תעשה איתו קצת גן עדן לאנשים. קצת גן עדן לאנשים. תמתיק להם, איך? מילה אחת טובה, תאמינו לי. גדול המלבין שיניו עם משקה וחלב. מילה טובה, חיוך נחמד. וואלה, יותר טוב מנס קפה על הבוקר שאתה רעב מת. תאמינו לי. אני אומר לכם, מזמינת הערב כזאת, היא עושה חיוך תמיד, תמיד משמחת. לא משנה, אתה נמצא פעם באיזה תקופה, באיזה משהו, פתאום מודעה, אני רוצה ככה וככה לעשות לזה, פתאום אתה אומר, וואו, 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 איזה כיף שיש אנשים כאלה. איזה כיף, איזה כיף. כן, כן, כן. שתבח שמולד. שתבח שמולד. תודה רבה רבה רבה. תודה, תודה. שליחה של הקדוש, שליחה של הקדוש ברוך הוא. תהי בריאה, צדיקה, צדיקה, צדיקה. צדיקה. אין, צדיקה היא. השתבח שמולד, אני בטוח שאת תראי אותו בעזרת השם למשיח. אני אצלצל אליו עוד כמה דקות, אני אברר. חבר'ה, 3 דברים. אחד, מי שאין לו את העדכונים, שלא מקבלים איתנו עדכונים, בואו, תעשו טובה. תעשו טובה. איך אומר הצדיק, אומר אדם, תוציאו טלפונים. תוציאו טלפונים. זה צדיק. תוציאו טלפונים. תרשמו את המספר שאתן לכם בזיכרון. תשמרו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם, וככה כל פעם שיש שיעור בעיר שלכם, כל פעם שיש שיעור בעיר שלכם, יום לפני או באותו יום, תקבלו עדכון שיש שיעור. כן, אז לוואטסאפ, לאס-אמס, לשלוח הודעה, צרפו אותי את השם שלכם ועיר. וככה כל פעם שיש שיעור בעיר שלכם, תדעו ראשונים, בסדר? המספר להצטרפות הוא 050. 6-3-2-2-2-6-3. אני אחזור פעם אחרונה. המספר לעדכונים זה 050-6-3-2-2-2-6-3.
222-222-222-6-3. לשלוח הודעה, צרפו אותי, צרפו אותי שם ועיר. זה דבר ראשון. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל עיר שהוא גר בה, המספר להזמנת שיעורים זה 052-977-1033. ומה, הנה אני אומר פה מלא מצלמות לכם, כל מה שחסר ויחסר אני פה להשלים. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033 להזמנת שיעור, להשכרה, לעילוי נשמת, לרפואת, להצלחת, לזיווג, לזרע של... כל מי שמה שרוצה הכל. דבר אחרון, קהל קדוש אחרון חביב, בעזרת השם הארגון הזה לא רק תורה גם חסד, בעוד חודשיים וחצי בעזרת השם ברך, בחור צעיר אהוב ליבנו, שהוא יקר מאוד ללב שלי, נכנס לחופה ולקידושין. הוא רצה כבר להתחתן בבית כנסת, אמרתי לו שלא תעז, יהיה לך הכל, מילה שלי, הקדוש ברוך הוא לא יאכזב. אתה כל כך הרבה שנים חיכית לזיווג הזה, מסר את הנפש על השם יתברך, גדלת בלי אהבה של... מה הוא לא עבר? אני לא רוצה פה מול המצלמות. מה הוא לא עבר? אבל הלך באמונה עם השם. ילד מתוק, אוהב אותי, הוא קורא לי אבא. אמרתי לו, אתה תכנס את החתונה שלך כמו שהבן שלי התחתן, אתה תתחתן. לא יחסר לך כלום. אז קהל קדוש, מי שרוצה לעזור לחתן קלה, הנה אוריאל פה, מי שיכול לעזור ב-50 ויותר, יקבל את הספר של האמא והבן במתנה. זה ספר שווה הרבה יותר, ספר חובה להורים וילדים, ספר מרגש. מי ש... אפשר, כן, כן. אז אין בעיה. אז מי שרוצה, לחתן קלה, פה אצל אוריאל, תודה רבה לכם. מי שרוצה פרטים אישיים של החתן קלה אפילו, ורוצה להעביר איזה משהו ככה... בבית אפשר, המספר של הבית להעברה, אבל לרשום בקוביה הזאת שהערות, לרשום לחתן קלה. שלא יהיה ב... 050 הביט. כל מי שרוצה לתרום לארגון, לחתן קלה, אבל לרשום למה זה. לרשום למה זה, לחתן קלה. יש כאלה שעושים כפרות, אז לרשום לכפרות, לרשום למה זה. שלא יהיה ב... בסדר? לרשום בהערות לחתן קלה. המספר של הביט של הארגון זה 050-90-80-989. אני אחזור, 050-90-80-989. הרצליה, לירון הצדיקה, כל השיעור הזה, כן, מוקדש לעילוי נשמת הסבתא, שהיא כמו אימא, טוני בת רזלה. תהיה נשמתה עצורה בצרור החיים, אמן ואמן. רגע, לירון רוצה להגיד מילה, רבותיי, ניתן ללירון להגיד מילה. המילים הטובות. סבתא שלי, אני כל כולי, אני מרגישה אותה שאני סבתא שלי, גם לא מובן המילה. נעשה שיעור על זה, נכין שיעור על זה בעזרת השם. כמה הורים צריכים לתת חום ואהבה ומילים טובות לילדים. נכין שיעור על זה בעזרת השם. אני רוצה להגיד לך הרב, קודם כל תודה רבה, כל מה שאני, כל החצאית עד לפה, זה אתה, אתה הרב שלי. שמונה-תשע שנים מכירים, אתה הרב שלי, אני מודה לך, אני הולכת רק לפי מה שאתה אומר, וזכיתי, אתה רב של אמת. כמו שאתה אומר שאני אקחה אתה איתי, וזה לא מובן מאליו היום. אז תודה, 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 תודה. כמו שחתמנו את השיעור הזה עם חיוכים ועם תשבוכות, שככה השם יחתום אותנו לחיוכים ותשבוכות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.